אחת לכמה חודשים פורצת ברשתות החברתיות ובכלי התקשורת הסערה התורנית. דתיים התפללו במניין, ברכבת או במטוס. ההתאספות שלהם יחד הפריעה לנוסעים האחרים. לנשים שהרגישו שלא בנוח לעבור בתוך קבוצה של גברים, לנכים שהמעברים נחסמו בעבורם, או לסתם אנשים שרצו לנסוע בשקט לעבודה ומצאו את עצמם מוקפים בדתיים ממלמלים ומזמרים. ההתאגדות הזו כנראה לא מפרה שום תקנה. מותר לאנשים להתפלל ברכבת. אבל בעיניי, התפילות הללו עם כל צדיקותן עוברות על הדיבר ה-11. לא תפריע. הדיבר ה-11 הוא אולי זה שהכי הרבה אנשים בישראל בוחרים שלא לקיים אותו. ולא מדובר רק בדתיים. ההוא שרק עוצר לרגע באמצע הכביש כדי לקחת עיתון וחוסם את התנועה. בבקשה, אדוני, יום טוב. עובר על לא תפריע. ההיא שחונה על המדרכה. עוברת על לא תפריע. הנערות ששומעות מוזיקה רועשת באוטובוס. עוברות על לא תפריע. המתבגרת הזאת שצורחת לסלולרי שלה ברכבת. דוריה. לגמרי. בהרבה מהמקרים האנשים האלה עוברים על החוק, אבל זה לא מה שמרגיז אותנו. אם מישהו חונה באדום לבן או לא משלם מע"מ, זה ממש לא מעניין. מה שמרגיז הוא שהם מפריעים. כשמישהו מפריע, הוא רומס את הקיום שלך. הוא אומר, הנוחות שלי חשובה יותר ממך. אתה אפס מבחינתי. אתה כלום. אתה שום דבר. אתה אוויר. אני יכול לעשות איתך מה שאני רוצה. אתה תגיש לי קפה. או, לא מעניין אותי. מפריע לנוחות שלך. אוויר, אפס. במסורת היהודית התקשו לייחס את ההתנהגות הזו לעבירה מסוימת, אבל בכל זאת נתנו לה כמה שמות. גזל זמן, גזל שינה, גזל הרבים. והדגישו שהגזל הזה הוא מהדברים שצריכים להיות זהירים בהם, כי אי אפשר להחזיר אותם. אם לקחת למישהו זמן מהחיים שלו או סתם הרסת לו את היום, מה תחזיר לו? ובכל זאת, למה אנחנו כל כך סלחניים כלפי ההפרעות האלה? אולי בגלל שנזק קטן למספר גדול של אנשים נחשב מחיר נסבל כנגד הנוחות של אדם אחד. אולי בגלל האופי הישראלי שהוא משפחתי יותר, ובסוף כולם פה בני דודים שניים של מישהו. או בגלל שפשוט כולנו עושים את זה. כשגרתי בניו יורק, הייתי הקונה היחיד בסופר שהעגלה שלו חסמה את המעבר. בטעות, באמת שלא שמתי לב. אבל זה קרה פעם אחרי פעם, ואף אחד לא העז להזיז את העגלה מהדרך. סליחה, זה העגלה שלך פה? המקומיים פשוט עמדו בטור בדממה וחיכו שהזיז אותה. אגב, פעם מישהי הזיזה לי את העגלה והמשיכה הלאה. הסתכלתי עליה ושאלתי בעברית, תגידי, את יודעת איפה הם שמים פה את הקפה השחור? היא ענתה ללא היסוס בעברית צחה, מאחורי הטור הזה, ליד השימורים. קל. אבל ההפרעות האלה לא סבבה. הן מעיקות באופן יומיומי על החיים שלנו פה ומוציאות את החשק לחיות. הן אלה שגורמות לתחושת העצבנות הכללית שאנחנו מכירים טוב מדי, מהכביש ומהרחוב. מה אפשר לעשות עם זה? לשים לב. אני אומר כל הזמן, בעיקר לעצמי. רוצה לחנות, רוצה לקנות עיתון, רוצה להתפלל. אל תפריע. גם זו מצווה.